הולכים... אם צריך ללכת לצבא, רק לחיל הזה. אין לך מושג כמה שהם עוטפים אותם. יש להם יחידה מיוחדת. איך הם קוראים לזה? שכל פעם באים לבקר אותך. כל אחד הם באים עם מתנות. מי צריך את המתנות? תבואו. אני אוהבת אותם. וזה הבית שלי, נו מה, שייתי שבע זה הבית שלי. הם כל כך חוטפים אותנו שאין לך מושג. אנחנו כמו משפחה אחת עד היום. אני מנסה רגע לראות את הקשר בין העובדה שחיל הים זה כל המהות שלכם לבין העובדה שאמנון מחליט להתגייס לחיל הים. לא הייתה בכלל שאלה אחרת שהוא לא התגייס. הוא היה בבית ספר לאלקטרוניקה בחיל הים. הוא למד בתיכון עירוני א', ומשם העברנו אותו, הוא התחיל לזלזל בלימודים, הוא היה תלמיד מצטיין והתחיל לזלזל בלימודים. אז גד אמר, תשמע, אתה לא רוצה ללמוד, אז לך תלמוד מקצוע. העביר אותו לבית ספר לאלקטרוניקה, הוא היה מחזור ראשון בבית ספר לאלקטרוניקה. של חיל הים. של חיל הים, וזה בית ספר מצוין דרך אגב. והוא עבר עד שהוא קיבל, הצוללת, הוא נסע אחרים לאנגליה, היה חצי שנה באנגליה. ותודה לאל, הוא עשה שם חיים משוגעים. איך את יודעת? איך אני יודעת? כי הייתה לי בת דודה בלונדון. ויש לה, זאת אומרת, היא נפטרה, אבל יש לה בן. שהוא קצת יותר גדול מאמנון, ואמנון לקח אותו כל פעם לערבים, אתה מבין? אז זהו, גד היה יום אחד, בעלי היה יום אחד לבקר אותו. הוא נסע עם אימוניה של צים, והיה אצלו יום אחד, אז הוא חזר בדיוק מלונדון.